הוא היה מבין שלכל דבר יש סיבה. כי אז זה אומר שכל דבר הוא הסיבה של עצמו. אם לשום דבר אין סיבה, אז כל דבר הוא שיא הסיבה. תלך לדוגמה, נגיד שאני עושה פעולה. למה אתה עושה את הפעולה? בשביל התוצאה. זאת אומרת, יש סיבה למה אני עושה את הפעולה, בשביל התוצאה. אוקיי? אבל זה אומר שמה שאני עושה זה לא מספיק טוב, לא מספיק חזק. למה? כי אני עושה אותו בשביל משהו אחר. זאת אומרת, אין לו זכות קיום בפני עצמו. הוא נעשה בשביל סיבה. אבל אם הייתי אומר שהסיבה היא לא משנה בשום צורה, ממילא זה אומר שלמה אני עושה את מה שאני עושה, כדי לעשות את מה שאני עושה. זאת אומרת, עשיית הדבר היא הסיבה שלו. זאת אומרת, אם תגיע למצב שבו לשום דבר אין סיבה, ממילא זה אומר שכל דבר הוא הסיבה של עצמו. ואז זה חוויה אחרת לגמרי. כי אז אתה חווה את השלמות בכל דבר. מה זה רע? רע זה כאשר האדם מנסה להגיע לאיזה מקום אחר. הוא אומר, מחר יהיה יותר טוב, אני רוצה להגיע לאיזה נקודה אחרת. הוא חושב ששם יהיה יותר טוב. כמו שבאנו קודם בדוגמה, הוא חושב שאם הוא יהיה בריא, יהיה לו יותר טוב. אבל אם הוא היה מבין שגם אם הוא יהיה בריא, זה רע באותו מידה, שזה באנלוגיה גם התכלית היא חסרה תכלית, נכון? זה אותו דבר. כאילו, גם לתכלית, גם היא אין לתכלית. מה יצא לך מדי שתהיה בריא? כלום. אז זה כבר לא משנה. אז ממילא זה טוב לך הכל תמיד, כי הרצון שלך מתבטל. כי מה זה מהותו של רצון? רצון פירושו הרצון להשיג תכלית. אתה מנסה להגיע לנקודה כלשהי. זה בעצם המהות של הרצון. אם היית חווה שאין תכלית לשום דבר, לא היית רוצה שום דבר. ואז השאלה נשאלת, טוב, איך אני חווה את זה? מאוד פשוט, על ידי ששאל את עצמך מה התכלית. ואם תחקור ותנבור מה התכלית, תגלה שתכלית, יש תכלית ואין תכלית זה אחד, ואז במילה אתה תמיד תחווה את התכלית. זה לא שלא תחווה תכלית, אתה תחווה את השיא השלמות. אני אתן לך דוגמה, תחשוב שאתה כל החיים מצפה לאיזה משהו, ואז המשהו זה קורה לך. היית מאושר בצורה חולנית, נכון? עכשיו תחשוב שאתה אלוהים, ואתה מתכנן שיקרה איזה משהו, ואתה עושה אין סוף פעולות כדי שהדבר הזה יקרה והוא קורה. כמה אתה מאושר? אין סוף. עכשיו, את החוויה הזאת אתה אמור לחוות בכל רגע. זאת אומרת, אתה יודע מה התכלית שכאילו, נגיד שבן אדם קורא לו משהו והוא שואל למה זה קורה לי? זה לא למה זה קורה לי, זה הפוך. כשבן אדם שואל למה זה קורה לי, הוא כאילו יוצא מנקודת הנחה שזה קורה בשביל משהו אחר. זה הפוך. כל מה שקרה עד היום היה בשביל שזה יקרה לך. כל מה שקרה היה הווה ויהיה, כל מה שקרה עד עכשיו, כל מה שהיה הווה ויהיה, זה בשביל מה שקורה לך עכשיו. זה בכלל הפוך, זה נקרא לחוות את השלמות בכל.